רגלים עוינים בשטח! חובש! צלף! חובש! אני צריך חובש, עבור! איבדנו שליטה על המוצב. איבדנו שליטה על המוצב. הכל נקי, העמדה תחת שליטה, עבור. Press the right mouse button to use the scope. Hold the fire button after shooting to stay in zoomed mode. אין בעיות, הבנתי. רגלים עוינים בשטח. כוח רגלי עוין אותר, האם קיבלתם? רגלים עוינים בשטח. יחידה צבאית עוינת אותרה עבור. עמדה נקייה ותחת שליטה. אני צריך חובש מהר! אני צריך חובש מהר! חובש למיקום זה, רות! חובש! יחידה צבאית עוינת הותרה עבור. כוח רגלי עוין אותר, האם קיבלתם? עמדה נקייה ותחת שליטה. כובש למיקום זה, רות! רגלים עוינים בשטח! אני רואה צלף! אין בעיות, אתה כובש מהר! כובש למיקום זה, רות! ירידה צבאית עוינת הותרה. כובש למיקום זה, רות! אני צריך חובש, עבור!
אני צריך חובש, מהר! אין בעיות, אני חובש! רגלים עוינים בשטח! רגלים עוינים בשטח! אני צריך חובש, מהר! יחידה צבאית עוינת הותרה עבור, תאר גבר. חובש למיקום זה, רות! איבדנו שליטה על המוצב. אתה חובש פה! רגלים עוינים בשטח! חובש למיקום זה, רות! חובש למיקום זה, רות! אנחנו נותנים שליטה על העמדה, אם קיבלתם! יחידה צבאית עוינת הותרה עבור. חובש למיקום זה, רות! העמדה נקייה ותחת שליטה. חובש למיקום זה, רות! חובש! חובש! אני צריך חובש, עבור! איבדנו שיטה על המוצב. רגלים עוינים בשטח! רגלים עוינים בשטח! אני צריך חובש פה! חובש! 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 האויב פעיל, הוא ממשיך לפעול, עבור! למיקום זה, רות! אין בעיות, הבנתי! חובש! רגלים עוינים בשטח! רגלים עוינים בשטח! רגלים עוינים בשטח!